אני רוצה לדבר איתכם על איזה מושג. בעיניי מושג מאוד חשוב. הוא קצת צריך לפתוח את הראש בשביל לקלוט אותו. מתאים לכם? טוב. אז נתחיל בסיפור שאתם מכירות כנראה עוד מהגן, מי שהייתה בגן. סיפור על... גמרא בחולין מספרת על רבי יהושע בן חנניה שהגב קבור בצפת והוא היה ידוע בכך שהיה לו, היה מנהל שיחות עם קיסרי רומי. יש הרבה סיפורים בגמרא, שאלו אותו, ענה להם, יש דו שיח שלם, אחד מהסיפורים. צריכים להבין, כן? דו שיח בין אחד מגדולי התנאים, רבי יהושע הזה היה רבו של רבי עקיבא, כן? רבי יהושע ורב לזר בן הורקנוס היו רבותיו של רבי עקיבא. תחשבו לבד מי מדובר, איזה גאון עולמי, צדיק עולמי, מה שתגידו, נכון? זה רבי יהושע. הוא היה פחמי, היה אדם מאוד עני, מתעסק בפחם, בייצור פחם. וגם אמרו עליו שהוא, יש הרבה סיפורים, הוא לא היה גם אדם יפה בכלל, היה לבוש שחור, בגדים פשוטים, אבל רבי יהושע, זה רבי יהושע, אין מה לעשות. ותחשבו, מה רמת ההשגה שלו באלוקות? בלתי נתפסת, נכון? אחד מהענקים שהיו לעם ישראל. הוא מדבר עם עובדי אלילים, מה רמת התפיסה שלהם? זה לא, לא, בכלל, אנחנו היום לא מושגים בכלל לתפוס את המושג שנקרא עובד אלילים. זה כל כך, כל כך רחוק מהחשיבה שלנו, זה פשוט, זה אפילו לא מצחיק, זה כזה נשמע הזוי. החשיבה של מישהו שעובד אלילים, שמקריב לו קורבנות, אולי מקריב את הילד שלו כקורבן. זה משהו הזוי לגמרי. אבל העולם היה שם. ומי שהיה... האלופים בעבודת אלילים זה היוונים והרומאים, הם הנחילו פנתיאון שלהם של אלילים לעולם, שעד היום משתמשים קצת במילים שלהם. הרבה מילים בשפה שלנו זה לקוח מעולם האלילי היווני והרומי. אבל ברוך השם, נפטרנו מאלילות. טוב, אבל תחשבו, קיסר עובד אלילים, אומר הקיסר ל... רבי יהושע בן חנניה, אני רוצה לראות את האלוקים שלכם. זה היה אחד התעלומות בעולם העתיק, זה איך נראה האלוקים היהודי. איך נראה הבבלי? יודעים, יש לו, כמו אריה מכונף. איך נראה המצרי? גם ידוע, כמו חתול. כמו נחש, תלוי עם כמה אליהם. איך נראה הרוע היווני? ידוע, זאוס. כל אחד, יש לו צורה וזה. לכל אליל ואלילה היה פרצוף וצורה, לאלילים... ההודים גם יש פרצופים וצורה, הכל. איך נראה אליל היהודי? אומרים להם, אין לו גוף, ואין לו את הגוף. הוא לא חומר. אז איך הוא? כאילו, מה הוא לא, אם הוא לא חומר, אז מה הוא? יש משהו בעולם שהוא לא חומר? אין, כאילו, הכל חומר. טוב, היום בחשיבה של החשיבה העולמית היום היא לא כזאת. היום אנשים מבינים שיש מושגים לא חומרים, הם קיימים. כן? פשוט, אם אני... המכשיר הזה, שכן, אני מדבר בו, והוא משדר את גלי הקול למצלמה. אף אחד לא רואה את גלי הקול, אבל זה עובד. נכון. עכשיו ישלוח ספר שלם בלחיצת כפתור. ספר שלם עם תוכן שלם, עם תמונות, עם הכל, עובר באוויר, אף אחד לא רואה אותו. נכון? מעשים שבכל יום... דברים ידועים, לא צריך לספר לכם. אבל בעולם העלילי, מה שאנחנו כולנו, אצלנו זה מושג יסוד, אצלם לא היה קיים. כן? טוב, נחזור לסיפורנו. אומר לו, אני רוצה לראות את האלוהים שלכם. אומר לו רבי יהושע בן חנניה, אי אפשר. אומר לו, אני רוצה, מה זה אי אפשר? אני הקיסר, אתה תגיד לי מה אי אפשר? אני אומר לך, אפשר. טוב, איך עונים לקיסר כזה? איך ממחישים לו? אומר, טוב, חכה. אני אתאם לך פגישה. חיכה לאיזה יום שמש חם, בא לבית הקיסר, אומר לו, היום. קדימה, בוא.
הקיסר בא, מוציא אותו לגג, אומר, תסתכל על השמש. הוא מסתכל על השמש, כמו שאתם יודעות, זה לוקח בדיוק 10 שניות או 15 שניות שהעיניים נשרפות. אומר לו, מה זה? אומר לו, חכה, אתה... זה השמש הקטן שלו. טוב, רק במספרים של ימינו, יש בעולם 30,000 כפול מיליארד, כפול מיליארד שמשות. כן? יש כוכבים אחרים הרבה, אבל כוכבים שהם כמו שמש, זאת אומרת, כדור לוהט, יש כוכבים שהם גדולים פי 10 מיליון מהשמש בגודל. שם כמו שמש, אבל כאילו מה שנקרא ענק אדום, כך קוראים להם. יש כל מיני כוכבים ענקיים. להגיד שהשמש זה... הוא אומר לו, השמש הזה זה קטן שמשיו של אלוקים. אתה לא מסוגל להסתכל עליו, אתה מסוגל להסתכל על אלוקים. אוקיי, פה נגמר הדיון הזה. עובר זמן, אומר לו הקיסר, אולי הקיסר אחר לרבי יהושע בן חניה, שמע, אני רוצה לעשות סעודה לאלוקים. שמע, אלוקים שלך רציני, נכין לו סעודה. אמר לו רבי יהושע בן חניה, אתה יכול להכין סעודה לאלוקים? כן, אני רוצה, מה, אני לא יכול, יש דבר כזה, אני יכול. אמר לו רבי יהושע בן חניה, טוב, איפה? אמר לו, יש ליד הנהר רחבה ענקית, בטח כנראה רחבת מסדרים, שם. אמר לו, רבי יהושע, קדימה, תכין. טוב, הוא מביא כמה עשרות או מאות של עדרי בקר, מרשלים, ירקות, סלטים, אורז, לחמים, פיתות, מכינים, אגדות הנהר, אומר לו לרבי יהושע, הסעודה מוכנה, למתי אלוקים בא? אמר לו, בשעה הקרובה. אחרי שעה באה רוח, כמו שהייתה בסוכות בערך, אתה מכירות. רוח, נעפה את הכל לתוך הנהר. אמר לו, מה זה? אמר לו, חכה, יש... לפני המלך תמיד יש... שומרי ראש, שומרי ראש באו, לקחו. אמר לו, מה יבוא עכשיו? לא יהיה כלום. אמר לו, טוב. אתה רצית להתמודד עם אלוקים, זה... אנחנו היום מבינים שהקנה מידה של הגודל שלנו, הם לא... איפה הקנה מידה של הגודל שלך מול הגודל האלוקי? אגב, הסיפור בגמרא שהוא אומר לו, טוב, אז בקיץ לא, בוא נעשה בחורף. הוא שוב תורח ומכין סעודה בחורף, הוא לא קלט. מכין גם כן סעודה גדולה, בא גשם, שוטף לו את הכל. הוא אומר, מה זה? הוא לא... זה הסדרה גודל. הפסוק אומר, ולבנון אין די בער, וחייתו אין די עולה. כמה עצים יש לך בעולם לעשות... מה אתה מדבר? אין לך שום פרופורציה לגודל. הגודל של העולם הוא מיליארדים של שנות אור. אז כמה זה דקה של אור? מה המרחק של דקת אור? אומרים, דקת אור זה... בואו נדבר על שניית אור. שניית אור זה הזמן שאור מקיף את כדור הארץ 7.5 פעמים בערך. שנייה. כן? עכשיו תעשו חשבון. כמה זמן, כאילו, אתה טס סביב העולם חודש שלם, כן? אז תגיע אולי לזה. אז אנחנו מדברים. אז זה שנייה של אור, מה זה דקה של אור ומה זה שעה של אור. ומה זה יום של אור? לתפוס את זה בכלל. ויומיים של אור, וחודש של אור, ושנה של אור, ומאה שנה של אור, ואלף שנה של אור, ומיליון שנים של אור, ומאה מיליון, ומיליארד. סדרה גודל בלתי נתפסים. בלתי נתפסים. בלתי נתפסים. אין סוף. ממש. זה התיאור בכתבי הארי, האין סוף. הפסוקים מפורשים. קיצור, זה הסדרה גודל. למה כל ההקדמה הזאת? כי הגמרא שואלת, מה זה אתה גיבור לעולם השם? אלוקים בא בגבורתו, משהו נשאר פה במציאות. הכוח האלוקי זה כוח שמניע את כל... אותם מיליארדי גלקסיות.
רק לחשוב על גלקסיה שלנו, כן? שביל החלב, שיש בה מיליארדים של שמשות, תחשבו רק על ה... מי מניע את כולם? הרי את הבית הזה להרים אנחנו לא יכולים, את שפת להרים אנחנו בטח לא יכולים, את ירופליים גם לא יכולים, את כל מה שביניים בטח אנחנו לא יכולים, את כדור הארץ מישהו יכול להרים, ואת היקום! איך, מה אתה מדבר? אלוקים מניע את הכל, איזה כוח? מה שואלת, מה זה כל השם בכוח? אמרת, הגמרא לא כתוב בכוחו. עכשיו אנחנו מגיעים לנקודה. לא כתוב כל השם בכוחו. כי אם כתוב כל השם בכוחו, אף אחד לא שורד, כן? כל השם בכוח זה היכולת אלוקית לצמצם את הגודל האלוקי ל... מקום שאתה יכול לשמוע. מכאן תבינו דבר מדהים, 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 שהרבה שנים לקח לי להבין אותו. איזה ברכה מדברת על הגבורה האלוקית? אנחנו לא אומרים בתפילת 18, אתה גיבור לעולם השם. במה מתבטאת הגבורה האלוקית? במחיה מתי, זה שיורד גשם. שהוא מדוד, הוא לא מציף אותך. זה שהחיות האלוקית מגיעה לעולם, אתה חי! החיות זה מדבקות אלוקית. אתם מדבקים, בהשם אלוקיכם חיים כולכם היום, נכון? אבל החיות האלוקית היא, לפי היכולות שלנו, גבורה זה צמצום החיות האלוקית לממדים שאנחנו קולטים. כן? שהגשם לא יורד באופן שהוא עושה לנו מבול, והשמש לא מאירה באופן שהיא שורפת אותנו, והרוח לא נושבת באופן שהיא מעיפה אותנו, כן? שכל הכוחות האלוקיים הם פועלים בעולם באופן שאנחנו יכולים לחיות איתם. לא רק יכולים, הם מחיים אותנו. זה חיות. לכן המידה של יצחק היא גבורה. למה גבורה? כי כל אצלו צומח וחי. הוא זורע ומאה שערים צומח. הוא מברך את יעקב. הכל מלא ברכה שם אצלו, נכון? וגדל האיש הלוך וגדול עד כי גדל מאוד. הוא כולו משפיע את החיות האלוקית. הוא כלי לחיות האלוקית. זו חיות אינסופית, אבל היא מופיעה בגבולות שמאירים לנו ולא שורפים אותנו. שמחיים אותנו ולא מטביעים אותנו. שמחיים אותנו ולא עושים לנו קביעה. כל מידת הגבורה זה מידת צמצום העוצמות האלוקיות האינסופיות במקומות שאתה יכול לקבל אותם וליהנות מהם ולחיות מהם ולצמוח מהם. האם דבריי ברורים? או שאפתי גבוה מדי? איך זה קשור לנו? מאוד פשוט. מה? למקד את זה בדיוק. דיברנו פעם על כך שכל רסיס של מים, רסיס, שהוא, הגודל שלו הוא שליש מילימטר על שליש מילימטר, שזה אפילו לא טיפה, כן? רסיס. מכיל 30,000 כפול מיליארד כפול מיליארד מולקולות. שבכל מולקולה יש גם אטום של מימן ושל שניים של מימן, אחד של חמצן, נכון? וכל אטום יש בתוכו אלקטרונים שמסובבים בערך למהירות, קרובה למהירות האור. זה חיות אינסופית, נכון? בנקודה כל כך קטנה. אבל החיות היא מוגבלת. אם האלקטרון טיפה יעוף יותר מדי מהר, הוא עף מהמסלול, אין, הלך המה, אין מים, הכל מתאפס. יש מהירות מדויקת,
ויש זווית מדויקת לאטומים של המימן ביחס לחמצן. נדמה לי 124 מעלות. זה מדויק. זה מדויק. כי אם זה לא היה מדויק, זה לא היה חי. אם העוצמות שלנו הן יהיו בתוך משהו, כאילו זה מקטין. אבל זה, זאת אומרת, יש אל הגדול, יש אל הגיבור. הגיבור זה לקחת כל הגדולה, נכנס את המקומות שאנחנו, שזה אנחנו, כל טיפת, כל תא בגוף שלנו, הוא כולו אין סוף חוכמה בתוך תא. ואדם כל דקה מחליף כמה תאים. כל שנייה כמה? כמה מלא? כמה, אם אני זוכר נכון, 300 מיליון תאים בדקה? כן. הוא יוצר ומחליף, ועושים ככה, נפלו כמה מיליוני תאים כעת נפלו לזה, והגוף, וכל תא הוא פלא בפני עצמו. וכל הזמן, החיים מתחדשים. כל הזמן. העולם מלא חיות. מלא, לא נדבר על צמח, זה, על טיפה לא טיפת מים, על צמח זה בכלל משהו אחר לגמרי. רק היום במקרה ככה, דפדפתי באיזה בעל חיים שמאוד מרתק את דמיוני בתקופה הזאת, אלברטוס. אלברטוס זה אוף ימי. שמוטות כנפיו זה 3 מטר בערך, והוא ביום, ביום, כן, אף בערך 1,000 קילומטר ליום. יום, 1,000 קילומטר, זה מפה לילת וחזרה בערך. כן? והחוכמה שלו שהוא לא, הוא לא מנפנף כנפיו, הוא יותר, הוא מכיר את זרמי האוויר, הוא דואה עליהם, והוא עולה איתם, ויורד איתם, בקיצור, בקושי מזיז את הכנפיים. אבל זה גאונות. והוא 1,000 קילומטר, זאת אומרת, יש לו גוזלים, אי שבדרך הזה איים באוקיינוס, כן? אי שאפילו לא מסומן במפה, שם נמצאים הגוזלים שלו, והוא יכול ללכת לאוסטרליה וניו זילנד, ולחזור חזרה, מגיע בול לגוזלים שלו. כן? אגב, גם הבן שלו, מצאו שהבנים של הרופאות האלה, עושים את בונים את הקן שלהם במרחק ממוצע של 22 מטר במרחק של הקן של ההורים. כאילו קרוב מאוד. איפה החוכמה הזאת? בלי GPS, בלי בטריות, בלי כלום. לנווט? בים, אין לך שום נונצדיקים. מלא ביבשה, אתה יכול להגיד, יש לך איזה נון צדיק. אין כלום, הכל גלים. והוא יכול לראות את הדגים שנמצאים בים, אז הוא ככה יורד, צולל, 5 מטר לתפוס דגים, ויוצא, ואוכל, ותוך דקת המזון. מדהים החוכמה שלו. סתם, אוף, יש אלפים כאלה. מיליונים כאלה. העולם מלא, אין סוף חוכמה אלוקית. כל אחד לפי מה שהוא צריך. אלוקים יכול לתת לי כוח של פיל. כנראה שאני לא צריך. גובה של ג'ירפה, אני כנראה לא צריך. עוצמה של אריה, אני כנראה לא צריך. יש לי מה שאני צריך. יכול להיות לי חוכמה אינסופית, כנראה שאני לא צריך. מה זה בעיה לכם להקציב לי 250 IQ? אין צורך, חביבי. לא ביקשתי ממך. אין צורך שתהיה 250 IQ. וגם לא רוצה שתהיה גובה של ג'ירפה ולא כוח כבר יהיה. אין צורך, תהיה כמו שאתה. את היתוש בראתי בכוח שלו, את הנמר בכוח שלו, את הכבשה בכוח שלה, ואותך בכוח שלך. זה מה שצריך. אל תעשה ללכת למכון כושר לעשות כל היום שרירים, כי אין צורך, אחי, מיותר. ואל תמריחי על עצמך אין סוף קרמים כדי להיות יותר יפה, כי בדיוק מה שיש לך זה מה שאת צריכה, את לא צריכה יותר.
זה מה שיש לך, זה מה אלוקים ברא אותך. כמובן, צריך למצות את הכוח מה שיש לך. כל אחד, אתה לא צריך לשאות כוח יותר מזה, עם הכלים שיש לך, שזה בדיוק המידה האלוקית שאלוקים נתן לך, קח אותה, כמובן, תטפח אותה, תשתמש, תלמד, אל תישאב בטל. אבל תקח אותה, ואיתם אתה צריך לפעול. אלוקים צמצם את הכוח האינסופי שלו, וצמצום הכוח האינסופי של אלוקים זה החיות. לכן מחיה מתים, רופא חולים, פוקח עיוורים, זורף פרופים, מתיר, כל ברכת אתה גיבור לעולם השם, כולה עסוקה בחיים. ברוך אתה השם, מחיה המתים. זה ברכת אתה גיבור. גבורה קשורה לחיים. גבורה זה לא בא לשבור קיר. לא זה גבורה. גבורה זה חיים. לכן יצחק חי הכי הרבה זמן, מכל האבות. נכון? הכי הרבה זמן. כי הוא צינור לחיות האלוקית. זה גבורה. צינור לחיות האלוקית. לכן הוא, אצלו הברכה היא הכי בעוצמה. והגדל האיש הלך וגדל, עד כי גדל מאוד. אומרים הפלישתים ליצחק, לך מאימנו כי עצמת ממנו מאוד. אתה, הכל מלא עוצמה אצלך. בואו, אני חשבו לכם. כל מקום שהוא חופר, חסר מים לאלוקים. אתם ראיתם פעם את השפע המים שיש בעולם? אני פעם ראיתי, יש נהר לפלטה. זה נהר שחוצה בין אורוגוואי לארגנטינה. זה נהר שכל שנייה שופך לאוקיינוס כמה מיליונים של קובים של מים. מתוקים. כן? אתה לא רואה מקצה את הקצה. בכנרת אתה רואה, שם אתה לא רואה. יותר אחד מהכנרת. כן? מים מתוקים, בשפע. אתה יכול להשקוט את כל העולם. הכל הולך לאוקיינוס, מתערבב שם בזה. כזה עוצמה אלוקית יש בעולם. לא חסר עוצמה, יש חיות אינסופית. רק זה יצחק, תן כלים לעוצמה. יש אור בעולם, יש אנרגיות, אור, שמש בעולם, יכולות להניע את כל הגנרטורים מיליון שנה. לא חסר, יש אנרגיות אינסופיות של כוח בעולם, של חיות, של שמחה, של אור. במקום לחסום אותם, פתח אותם. זה יצחק. הוא פותח את הבארות אשר חפר אברהם אביו, ויסתמו פלישתים והם מלאו בפר. הם לא רק סתמו, סתמו ושמו יציקת בטון אחר כך. זה פלישתים, ויצחק מה זה? פותח את הבארות. נותן לחיות האלוקית לזרום. נותן לחיות האלוקית לצמוח. הכל צומח, הכל חי אצלו. יש שפע אינסופי אלוקי, תן לו מקום לעבור. תהיה רחב לב, תהיה רחב נשמה, תהיה יד רחבה, תהיה נשמה רחבה, תהיה חיים רחבים. אל תהיה בצמצום נמוכים. אל תצמצמו, אל תסגרו את הברזים. קחו לכם ברכה לחיים. לפתוח את צינורות השפע. לא לסגור אף פעם. שמעתם? שמעתם? כן. שמעתם? כן, אבל מה זה אומר? לפתוח את צינורות השפע. תמיד לברך, אף פעם לא לקלל. תמיד לפרגן, אף פעם לא לקנה. תמיד לתת, אף פעם לא לקחת. תמיד להשפיע חיות, כמו יצחק. משפיע חיים, מברך, ויתן לך אלוקים, מטל השמיים, שמני הארץ. ורוב דגן ותירוש יעבדו חמים, מברך, ברכות. אף פעם אל תהיה צר עין. מעולם. מעולם אל תהיה צר. מעולם אל תסתכל בעין רע. תמיד תסתכל בעין, טובה. יש לך, על מה לך יותר. הרווחת, תרוויח כפול. קיבלת, תהיה לך יותר. תמיד להיות צינור לשפע האלוקי. סגרנו?
אומרת, פתחנו. קבלו על עצמכם. אני, הרב אליהו, עליו השלום, תמיד היה מדבר איתנו על זה. תמיד הוא היה אומר, תמיד תפתח, תמיד תיתן, תמיד בעין טובה, תמיד בעין רחבה, תמיד ביד מלאה, תמיד תיקח, תמיד. תמיד, שפע. אף פעם אל ת... אל תקווה, אל תהיה כיפות אף פעם. אל תתכווץ, תמיד. אל תכעס אף פעם, תמיד. תאיר פנים. אל תביא צער, תמיד תביא אור. אגב, אתם ודאי כולכם זוכרות את הסיפור על בנות חטא. בנות חטא אומרת עליהם רבקה, כתוב עליהם פסוק, ותהיינה מורת רוח ליצחק ולרבקה, נכון? אומר רש"י, למה ותהיינה מורת רוח? כי כל מעשיהם היו לכעס ולעיצבון. יש אנשים בחיים שכל מה שהם עושים בחיים זה או להכעיס או להעציב. כאילו, מזה הם חיים. יש להם מזה נחת כאותי שהם רואים מישהו כועס. הצלחתי להרגיז אותו, איזה כיף. כן? הצלחתי להעציב אותו, איזה כיף לי. איזה, זה סוג של הנאות כאלה, כן? מה שנקרא סוג של מזוכיזם כזה. זה מה, התעלילות. זה לא צחוק. כל הקולוסיאום ברומא היה בנוי על זה. אנשים היו מגיעים שם מאות אלפים. מה בהם לראות? איך שורפים בן אדם? איך צולבים אותו? איך טרופים אותו? למה שם... סרט טוב, מה זה סרט טוב? סרט טוב שבתוך שעה רואים 18 אנשים נהרגים. סרט מאוד טוב זה 22. זה ממוצע, כן? ממוצע עולמי. ממוצע עולמי בסרט בטלוויזיה. שרואים 18 אנשים נהרגים בשעה. סרט יותר טוב זה 22. זה ממוצע, ממוצע עולמי. זה הסרט. ממה אתה נהנה? פח, פור, מכות, אגרוף. אנשים שמים כסף לראות מה... תכף אותי גרוף. זה באמת מעניין. לראות מכות. זה הכל שיריים של בני חטא. שיריים של טיטוס ואספסיאנוס שהחריבו את המקדש. כן? טיטוס, מה הביאו לעולם הרומאים, טיטוס ואספסיאנוס? החריבו את המקדש ובנו את מה? זה הנאה שבאה מכעס ועצבון של אחרים, כמובן, לא שלי. רבקה אומרת, לא יכולה לסבול אותם. אם יוקח יעקב כאלה לבנות הארץ, למה לי חיים? לא רוצה חיים בכלל. לא רוצה לחיות. אם זה מה ש... זה, זאת הסחורה? את יודעת בנות, מה יוצא מבנות חטא? עדה היא אשתו של עשיו, היא חיתית, כן? והיא אימא של אליפז, שהבן של אליפז זה המלאק. מה עושה הנאה לאמן? להשמיד, להרוג, לאבד. זה עושה לו טוב. קשה להבין את ההנאות הזויות האלה, שאנחנו מכירים אותם מדייש, כן? אנחנו מתפארים ושוחטים בן אדם. וואו, איזה גבר אני, שחטתי מישהו. טבעתי אותו, שרפתי אותו. אתם לא... הזוי בעינינו, יושבים פה, הזוי, שהגרמנים, כשהיו מחסים ידים לתייש מדע, היו משמיעים מוזיקה. כשהגרמנים היו בבאבי יאר, או יורים באנשים בתוך הבורות, הם היו ביד אחד על השמייסר, תת מקלע, ביד שני אוכלים סנדוויץ'. תוך כדי. יש מצורכים, ילדים, הם אוכלים, יורים. כותב אור החיים הקדוש, אמרו לי התליינים של מלך מרוקו שיש להם הנאה גדולה בשעה שהם תולים בן אדם, אין הנאה יותר גדולה מזאת.
נכון, נכון, לא נתפס לך, לא נשמע לך... אה? כתוב בגמרא, גרמניה של אדום, זה גרמניה של אדום. על עמלק, כתוב. הגמרא אומרת, מאור מסכת מגילה. שאם תיתן להם, יחריבו את כל העולם. כך כתוב במילים האלה. גמרא מסכת מגילה. אנחנו מכירים, שתי מלחמות עולם זה גרמניה. לעניין הוא עכשיו, רק להבין, יש בעולם עמלק, חטא, כעס, עיצבון. אוקיי, זה, תמחה את זכר עמלק. גם את כל מה שמהם דלף אלינו, בתוכנו. כל טיפת אכזריות שיש בתוכנו, צריך למחוק אותה. כל הנאה מהאכזריות, צריך למחוק אותה. אנחנו צריכים ליהנות מחסד, מרחמים, מטוב, מנתינה, מברכה. כן. לפעמים זה דווקא ממש מאתגר להיות כל כך עדין בעולם, כי יש בו אין סוף אכזריות, ואם אתה לא יכול להיפגש עם האכזריות הזאת, ולהבדיל לא לראות סרט עם 22 אנשים שנרצחים, אז באמת מאוד קשה להעלות כאן. אבל הסרטים האלו הופכים אותנו לאיך חושים. הופכים אותנו לאכזרים בעצמנו, לאכזרים, לאדישים של צער של מישהו אחר. אבל כאילו בעולם נפגשים עם אכזריות, זה קשה להלך כאדם. אבל העולם הוא עובר תהליך של יציאה מאכזריות, במדד האכזריות והרחמנות העולמית, מי מנצח? רחמנות. פשוט. לגמרי. לא, כי את חיה בפס זמן של עכשיו, נכון? מציע לך לקחת את פס הזמן כמה שאת רוצה שנים אחורה. 100, 200, 500, 1,000. כל השוואה שתעשי, את תראי את ההתקדמות. יש בעולם הזה פחות אכזריות. דוגמה אחת, אני יכול להגיד לכם, כולכם מכירות, היום גנב שיגנוב בקבוק מים, על פי תורה, משלם כפל, נכון? בעולם המוסלמי, מה התשלום שלו? אין לו יד. אשכרה. כמה ידיים חתכו בעולם? מיליונים, אני חושב. כן? מה היה באירופה? גנב, תולים אותו. כסף גנב לתליה. זה היה החוק באנגליה. גנבת סכום מסוים, לא סכום גדול, תליה. כמה נתלו באירופה? מיליונים. עד היום? לא, היום כבר לא. העולם התאפס, העולם השתנה. העולם, סף האכזריות ירד. היה פעם לפני 100 שנה. היו קרבות תרנגולי הודו באמריקה. עד שאסרו אותם בחוק, כי זה אכזריות. היו מלחמות שברים. יש היום מקומות בודדים בעולם. היום זה אסור. תשים מלחמת שברים בישראל. אסור על פי חוק. למה? צער בעלי חיים. מישהו הרג שלושה כלבים באכזריות לפני שבוע, וזה, שנה וחצי מאסר. זה כאילו, אולי זה מוגזם, אבל אנשים מרגישים לצער בעלי חיים. אבל היו תקופות בעולם, מה זה? זה היה צייד, זה היה צייד, זה היה ספורט של האצילים. אתה רואה איזה קוף, בום, הרגת אותו, אתה גבר. מה, הרגת בעל חיים? היום בעולם זה נחשב בוז, נכון? לצוד בעלי חיים. כי אנחנו, סף האכזריות ירד. ברומא, אנשים היו נהנים לראות טבח. היום אין דבר כזה בעולם. ברור שיש כמה משוגעים, או שבסרטים רואים. אבל בני אדם, העולם לא מוכן לקבל את האכזריות הזאת. יש תיאור של... ג'ינג'יס חאן, שהוא מתאר את המלחמות שלו, שהוא מתאר באיזה אכזריות הוא מתאר את מה שהוא היה עושה לכל המקומות שהיה כובש אותם. הוא מתאר את זה ונהנה מזה. מתפאר במה שהוא עשה. היום זה לא קיים. לא קיים כי העולם לא מוכן לקבל את זה, כי העולם סף הרחמות עלה. איך כותב הרבי מחב"ד באחד האגרות שלו? היום כשיש אסון טבע באיזה מדינה, העולם מתגייס לעזור.
סף הרחמים בעולם עולה, הולך ועולה כל הזמן. סף האחזיות יורד. בוא נאמר, רבקה מנצחת את בנות חטא. רבקה ויצחק, שעניינם להשפיע חיים וחיות ואור ושמחה וברכה, מנצחים את בנות חטא שהם כעס ועצבון, מנצחים את עמלק. עמלק הולך ונכחד, כי מחום חטא זכר עמלק. יש עדיין שיריים שלו. יש, לא שלא אין. אנחנו מכירים פה בסביבה. ראינו. אבל המגמה העולמית הכללית היא אחרת. אנחנו, כמו יצחק, צינור לחיים. וכל אחד מאיתנו צריך להתפלל כל החיים שהוא צריך להיות צינור גדול של חיים. כן? ובעולם זה התמודדות. לא פשוטה. אנחנו, העולם יותר חיים, העולם היום יותר חיים מפעם. דיברתם אתכם איזה פעם. לפני 200 שנה, מספר אנשים בעולם היה מיליארד אחד. היום יש בעולם 7.5 מיליארד אנשים. פי 7.5 מיליארד יותר חיים. היום אנשים חיים פי 2 זמן. במקום 40 שנה בממוצע, 80 שנה בממוצע. זה הולך ועולה. העולם נפתח לחיים. יש כאלה שזה מצמצם אותם. גבעד, אל תוסיפו עוד ילדים, אל תדעו ילדים, תעשו הפלות, הפלות, הפלות. זה חלק מחטא, כן? שרה עיניהם בחיים. אל תלדו ילדים, זה לוקח את האוזון. לוקח, כן, זה, יש תנועה שלמה על זה. אל תלדו, אל תזה, תפילו, תעשו מתת חסד, כל מה שקשור, כאילו, תרבו אותה. יש אלילה יוונית, לא רוצה להזכיר את שמה, כי זה אלילים. עדיין מאמינים בה. שאלת המוות. המקדשים הכי גדולים בהודו זה אליה. כן? אלת המוות. יש סגידה לאלת המוות. במצרים היה סגידה לנחש. אליל המוות. אין, ברוך השם, אין. העולם בורח משם. בורח משם, הולך למקום של חיים. תוסף, אז עדיין יש שיריים של סגידה, עוטפים את זה במחקרים אינסופיים, כמה חשוב לצמצם חיים. אבל העולם לא מקבל את זה. העולם מוסיף חיים. ברוך השם. מוסיף חיים, מוסיף עצים, מוסיף זריעה, מוסיף נטיעה, מוסיף יצירה, מוסיף רפואה. זה כוח הגבורה האלוקי שמתגלה בעולם. מוסיף בניין, לא תוהו ברא, שבת יצרה. מוסיף עוד, מוסיף רחמים, מוסיף חיוך. העולם היום הרבה יותר מחוייך מאשר לפני 100 שנה. יש בעולם הרבה יותר חיוכים. בדוק. יש יותר שירים. שמחים. גם בדוק. מה? יש גם יותר דיכאון. יש, עדיין יש, עדיין לא ניצחנו לגמרי את עמלק. הוא קיים. אבל תפקידנו לראות אדם עצוב ולשמח אותו. זה גמרא סיפור, הוא מפורסם. כן? על חכם אחד שפגש את אליהו הנביא. אומר לו, מי פה בן העולם הבא? אומר לו, לא רואה. אחרי שתי דקות הוא רואה שני אנשים, אומר לו, אלה שניים האלה. לא נראים לו, לא רבנים, לא אדמורים, לא זה. סתם אנשים כזה נחמדים. ניגש אליהם רב ברוקה. אומר להם, תגידו, מה עניינכם? אומר, אנחנו... רואים שני אנשים רבים, עושים ביניהם שלום. רואים מישהו עצוב, עושים אותו שמח. בדוחי ענן. אנחנו משמחים אנשים. רואים מישהו עצוב, רואים מישהו בדיכאון, לא כדור ציפרלקס. ממש. אלא עושה לו שמחה. למה? כי זה יצחק. מה זה יצחק? מה הוא עושה יצחק? צוחק. לא הוא צוחק, הוא מצחיק אנשים. כל השומע, יצחק. הוא כל הזמן גורם אנשים, או, חיוך, כל... הנה יצחק, מצחק את רבקה אשתו. מה זה מצחק? סלו שמח, סלו סלו, תחייכי אשתי, חלס, בוא תחייכי. מי חיוך? זו הייתה השיחה של יצחק ואשתו. רבקה, מי חיוך? לא חיוך מטופש, חיוך אמיתי. כן, יאר השם פניו אליך. אז הכל צומח לו, אז כל הבערות נובעים לו, אז כל העצים צומחים לו. הכל פורח, הכל צומח לו, הכל חי לו.
בשונה מהפלישתים, שהם סותמים את, את הבארות, הם מלאים אותם אפר. אז אנחנו, כולנו, צאצאים של יצחק ורבקה. איזה כיף, נכון? כל אחים תזכרו את זה. אנחנו ממשיכים את יצחק ואת רבקה. תמיד להיות כאלה. אני רק אספר לכם ש... אני זכיתי לראות בחיים שלי הרבה צדיקים. כמה שיותר צדיק, יותר שמח. בבא סאלי מספרים עליו שהוא היה האדם הכי שמח בעולם. אני סיפרתי לכם פעם, סיפר לי פעם תלמיד שלו, שהוא היה, הוא לא היה שם את הגמרא שלו על סטנדר. הוא מחזיק אותה ביד, ברוב שהיה לו שמחה. ברוב שהיה שמח, אז הוא היה מוכר ידיים עם הרגליים. תנסו פעם, תראו איך זה עובד. מרוב שמחה. הוא מוכר כפיים של רגליים. שמח. כולו מלא אור, שמחה, מלא חיות. רבי מחב"ד, מי שהכיר אותו, ככה. יש סרטים שרואים את זה. מלא שמחה. הרב עליו, אני זוכר, הרב אליהו עליו שלום, היה מלא שמחה, מלא אור, מלא... לא נותן אף פעם למשהו של עצבות להיכנס לאזור שלו. לא נותן. היה רואה מישהו עצוב, היה משמח אותו. הוא היה יכול לסבול שמישהו עצוב בקילומטר מסביב. אפשר לשאול שאלה על זה? כן. הרבה פעמים מרגיש לי שאנשים שהם כל הזמן מוארים ושמחים, אז הם שוכחים את מי שחשוך. עלול להיות, חלילה. אבל אפשר להיות... אני אומר, מה שאני ראיתי, מה שאני גדלתי, זה אנשים ש... מרוב שמחה ואור, הם מהירים ושמחים את כולם. כמו יצחק, כל השומע יצחק לי. צחוק עשה לי אלוהים, כל השומע. כתוב, הרבה עקרות נפקדו, הרבה תפילות נשמעו, הרבה חולים התרפאו. עושים סעודה לכולם. לא מצמצמים את זה, כי שוב, הצמצום זה בדיוק הפוך מהעשים מעניין. אנחנו רוצים להרחיב, להרחיב עם מקום ההולך. מן איק הולך מבכי. הפכתי אבדה מססון, ושמחתים. אני מכיר טוב את הרב הדס. זה לא נכון. זה טעות לקרוא אותו ככה. אנחנו, יש לנו הרבה שיחות. השבוע התפללתי איתו שחרית, ביום, יום, שני. זה לא, זה, הוא בתפילה, יש לו תפילות שבתפילה הוא בוכה, וזה כולם שומעים ברמקול וזה, אבל בחיים הוא אדם מאוד, הוא מאוד מואר. מאוד מואר ומאוד מאיר. כל היום הוא רק... לעזור לזה, את התפילה הזה. כל פעם הוא כל פעם מדבר איתי. אמר לי, הרב, אתה צריך עזרה, אני אעזור לך. אמרתי, לא, לא צריך, הכל בסדר. לא, אני אקשר אותך עם עשיר פלוני. לא צריך, הרב. להכיר אותה. הוא מתקשר לה, הוא עוזר לה. למרות שהוא חייב מאוד פשוט, אבל הוא כולו מעיין כזה של שמחה. כי מעיין להם מתגבר או חנר שלא פוסק. יש רגעים שאדם בוכה, זה לא שאנחנו חיים בסרט. אנחנו מודעים לתקלות שיש בעולם. וצריכים לשפר אותם, לא מתוך עיוורון, לא מתוך שחרות כזאת, שמחה של שחרות, שאדם עיוור למציאות, לא, מתוך היכרות עם המציאות, אנחנו שמחים. בטח. לגבי מה שאמרת מקודם, כי הוא צריך לקבל את הכוחות שלנו, אז מרגיש לי שהרבה פעמים, כאילו, מחנכים אותנו ללהיות מאוד כלליים, ואתה רוצה להיות מאוד כללי, וכאילו להיות אכפתי. ואז זה כן מתסכם, איך לקוחות ממש. בכלל זה להיות ברצו ושוב. זאת אומרת, אדם צריך להיות גם כללי, ובאמת יש הרבה מה לשמוח מהכלל. שמחים מהכלל, וגם פרטי. רצו ושוב, זה תלוי ברגע של החיים, בשעה ביום. גם בתפילה יש חלק מהתפילה הכללי, חלק מהתפילה הפרטית. זה בסדר. זה לא כללי ולא פרטי, או פרטי ולא כללי. זה גם וגם. פעם זה, נע בין שניהם, בציר הזה. וזה מקום טוב. אנחנו לא חיים רק בקיץ, או רק בחורף, או רק ביום, או רק בלילה. זה שניהם. והחיבור ביניהם הוא
יוצר את הדינמיקה. אז מי שהשיעור הזה מדבר אליו, צריך לקבל על עצמו עכשיו החלטה. עכשיו, עכשיו. עכשיו תקבלו החלטה. עכשיו. קיבלתם? מה? שעה שלמה אני מדבר, מה? כל השומע יצא חקלי. להפיץ בעולם אור, ברכה, שמחה, אמונה, טוב, עין טובה, לב טוב, מחשבות טובות, דיבור טוב. לא לדבר לשון הרע. רק טוב. רק? נו, רק? רק? לב? עין? לשון? מחשבה? עשייה? זהו. זהו. כולכם צוחקות, הכל בסדר. כל השומע יצחק. זה שרה. צחוק עשה לי אלוהים, כל השומע יצחק, יצחק לי. להפיץ את, את, את יצחק ושרה, ולא את בנות חטא. דיר בלקום. לא בנות חטא. כל, כל מעשיהם לכעס ויצבון. אומרת שרה, רבקה, אני לא יכולה לסבול את המחשבה הזאת בכלל. קצתי בחיי, אני, זה לא... זה לא, זה פיצוץ. לא יכולה. ברוך השם שלא יכולה. הנה, מה שקורה לי יצחק, קורה אחר כך לי יעקב. שפע. הוא שפע, אז הוא, אז הוא מתמלא שפע. הרע אז... ולכוס על הרע. לא, תאירי את הרע. את הרע לא, איך אמר היום הרבי מחבד, את הרע לא מגרשים במקלות, אלא... את החושך לא מגרשים במקלות, אלא... באור. תדליק את האור, הרע הולך. אז זה לא מה שאנחנו צריכים להיות טיפשים. לא זה, זה לא המטרה. אבל לא להיות עצבנים. יש מרוב דעת לפעמים, אדם נכנס לעצבנות. צריך להיות דעת של... יש עץ הדעת הוא טוב ורע. מה זה אומר דעת? יש דעת שעושה את אדם עצבן. ויש דעת שעושה את אדם שמח. כן? בדעת יש טוב ורע. גם וגם. יש אנשים שמרוב שהם לומדים, נהיים עצבנים. יש כאלה שעומדים תורה. כמה שיותר תורה, הוא יותר עצבני וחומרות וזה. הוא לא בסדר, כולם פה לא בסדר. כן? מכירה? יש טיפוסים כאלה. זה נקרא צדיק ורע לו. בקיצור? צולר. צולר. צדיק ורע לו. רע לו, רע לו, רע לו, רע לסביבה, רע לכולם. רע לאשתו, רע לילדים שלו, רע יש לכולם. זה צדיק ורע לו. ויש צדיק, וטוב לו. איך זה בראשי תיבות? צונט. צדיק וטוב לו. ברור? שיהו, טוב לו, טוב לכל מי שמסביב. אנחנו צריכים להיות צדיק וטוב לו. לא צדיק וכו'. לא, זה העבודה, העבודה של חיים. גם, גם בעולם המדע זה ככה. יש אנשים, ככל שהם יותר לומדים, הם... הכל רע בעולם. העולם הולך להיחרב, עוד מעט, זה... איזה אסטרואיד ייפול פה ופוצץ את כולנו. עוד מעט מלחמת העולם שלישית, זה רק שאלה של שניות עד שפה הכל נשרף והכל נחרב והכל רע, רע, רע. מכירה את ה... אני מכיר אנשים כאלה. הכל... אל תפתחו חדשות. חדשות זה... ההוא אנס, ההוא גנב, ההוא פרה, זה עוד שנייה, המדינה הכי... אנחנו הכי מצורעים בעולם. ידוע, כידוע. אז אל תקשיבו למי שמדבר ככה. מי שמדבר ככה, תברחו. צפון על הספורט, תברכו. בהצלחה.